ותפילה אנחנו אומרים, ויהיה ראש החודש הזה סוף וקץ לכל צרותינו, תחילה וראש לפדיון נפשנו. אנחנו אומרים את זה בהקשר למה שקורה עכשיו בדרום, שהארורים האלה מעזה ירו 430 טילים, ומאיימים לירות על באר שבע, ועל אשקלון, ועל תל אביב, ועל נתב"ג. אנחנו, הצרה הגדולה ביותר שלנו, זה הרחמים שהם לא במקום הנכון. חכמינו אמרו, מי שמרחם על אכזרים, סופו שמתאכזר על רחמנים. אם אתה מרחם על האכזרים האלה בעזה, אז כל תושבי הדרום וגם המרכז סובלים. זה לא סופו, זה באותו דבר, באותו רגע הוא כבר מתאכזר על, אה, על רחמנים. ורחמנים אלה אנחנו, שאנחנו מרחמים עליהם, וצריך ללמוד מדוד המלך. דוד המלך עם כל רחמנותו וכל צדקותו וכל... יושרו, הוא אמר, ארדוף אויביי ואסיגיהם ולא אשוב עד כלותם. אין שום מצווה להחליש אותם, יש לנו מצווה פשוט אין, לסלק אותם מפה. אם יסתלקו בטוב, בטוב, ואם לא, צריך להחזיר להם מנה אחת אפיים. ואני אומר, קורא מכאן לראש הממשלה, שיהיה ראש החודש הזה, סוף הקץ לכל הצרות, לכל הבלבולים. לכל הטעויות, לכל המחשבות המבולבלות, שכאילו אנחנו איזה ערכיים בנושא הזה. אין שום ערכיות בלרחם על אכזרי.